פשוט כמו ABC או פגדה. תכניס את הפזמון בתפדל. טוב חברים, אז אני בבית, חזרתי הביתה מהמילואים, הקדמתי ביום, הסברתי להם שיש את הפרימירה ביום ראשון ויש לי עוד הרבה דברים חשובים לעשות, אז הם באו לקראתי. לא יצא לי לצלם הרבה כי הייתי בלי המצלמה שלי, כמו שאתם רואים אני עם פלאפון, אבל כן יצא לי לתעד בשטח תובנה מאוד חשובה שעלתה לי לגבי החיים. לא משנה מה הערך, תמיד יישאר אותו דבר. זהו מספיק, אני בבית, אז בואו נגיד שלום לחבר. מה אתה? אתה דפוק! מתן, איך אתה חושב שהפתח שלנו לסדרה ייראה? הוא ייראה סטייל אפי ומיצים כזה, אתה יודע. אחי, 2018, צריך פה משהו קצת יותר מודרני. אחי, זה חוזר, זה אולד סקול, מה? אתה רוצה לעשות לזה דוגמה? אני אדגים לך. היי! אסור לצלם את זה? מה, אתה גנוב? תגלו את כל הסודות שלי, מה זה? אז אני צנזר את זה בעריכה. צנזר, צנזר. נראה אתכם עושים פאוז על זה. מה אתה עושה, אחי? עובר על הפאנצ'ים, יש לי הופעה היום. איזה הופעה זאת, אתה זוכר? בוא נעשה חשבון רגע. בוא נגיד שאני מופיע מ-14 לשלישי, פעמיים בשבוע. 28 כפול 2. 56. 56 הופעות. מטוס! זה מביא לך בחורות ההופעות האלה? חד משמעית לא. אבל היית רוצה להאמין שכן. על מה, אחי? ותמיד זה גברים כזה. אח שלי איזה מצחיק, יא גבר, היה אש, וזה, ואני כזה, תודה, יא מלך, זה, ואז בחורות כזה באות. ואני כזה, תודה. גם עשיתם את הוולוג הזה, אתה ואליה, למה אתה עומד על הספסל? לא, זה זווית יותר טובה, אחי, יותר מחמיא לך, זה בשבילך. אה, זה כאילו כמו השמנות שמצלמות מלמעלה? כן. זה מרזה אותי? מטוס! מטוס! אז אני אומר, גם עשיתם את הוולוג הזה שאתה וליאל, אחי, וואלה, מוציאים מספרים, אחי, מתקמבנים, צחוקים, ואני מה? אתה רוצה להוציא מספרים? אני לא יכול כמוך ללכת להגיד, שלום, אני פיליפיני חתיך, רוצה את המספר שלי? זה לא יעבוד, כי אני גם לא פיליפיני, אתה מבין? כן, זה לא עובד. אתה גם לא חתיך. אני גם לא חתיך, אתה מבין? מלא. לא יודע, אני צריך לבוא, אתה יודע, כמו בעגלות, אתה צריך להביא להם איזה משהו ואז למשוך אותם פנימה. אז מה הבא, אחי, תחלק פרחים. תבוא, תחלק פרח, אחי, ואז תתחיל לדבר איתה, אחי, זה ייתן לך לשמור את הקרח, לשמור את הפרח. אז אתה אומר שעד היום לא הצלחתי בחורות כי לא חילקתי פרחים, זה מה שאתה נוסע להגיד? כן. מתן יצא לחלק פרחים. מה, אתם מצלמים משהו? כן, אנחנו עושים ולוגים, אני מתעד את החיים שלי כזה. אסור לכם פה לצלם. לא, רק תראה שאנחנו לא מחרטטים אותך, אחי. מה זה? אני אביא לך, כן. אחי, עושים סרטונים ביוטיוב, כפר עליך. פאקינג חצי שעה יגבו אותנו עכשיו, על כלום, על מצלמה. אם גל היה נוהג, זה בחיים לא היה קורה. תכנס מיד, בבקשה. הוא היה מראה לך תעודה מזהה שלו. אפשר תעודה מזהה? תראה לי, אתה תעודה מזהה. איזה משפיל זה שלוקחים תעודה מזהה מסער? הוא כולו כזה. אתה לא יודע מי אני? לא, לא, זה לא מה שאמרתי. אפשר תעודה מזהה? סליחה! ואלה שנעלבים בהגזמה. כנס עכשיו ליוטיוב! מתי שיהיה בהצלחה, תשבור את הפרח, אה? אני מפתח טיל, שתדע. מה קורה, בנות? הנה, אני שם בשבילך, קצת פחות. בחורה נקייה, אני אוהב. זה כיף, מה קורה? גל, אתה לא מתפקד, אחי! You had one job! קשה. שם את זה בזבל, תודה רבה. לשיחה אחת. אחלה יום. תודה. כיף, בתאבון. תודה. אוי גאד, אני גרוע בזה. סליחה? למעלה. למעלה. למעלה, אנחנו רוצים להביא לך פרח. יאה! התפשטה שמועה בקניון שעובר בן אדם מוזר ומחלק פרחים. What the fuck is? Wow, you have an American accent. Why every time we're drunk, we get into you? Oh, you're we're drunk. We're not drunk. Oh my god. Every time we get into a YouTube camp. You're so, so fucking nice. You're so fucking wow. too. Thank you. ומה מתן, איך הולך עד כה? וואלה, הולך מעולה. רוצה את המספרי טלפון? צריך לשים מספרי טלפון? נו, מה חשבת? סתם כזה, יום טוב כאלה, לא? מה עשית עד עכשיו? פשוט לתת הפרחים? כן. אז סתם בזבזת כסף. מה זה הדבר הזה? למה אתה מביך אותי? אני רק רוצה להגיד שהיא מדהימה בוולוגים. הוולוגים היחידים שאני רואה, אגב. את לא רואה את שלי? אומייגאד, אני לא יכולה, אתה כזה מביך, אני לא עושה וולוגים יותר בחיים. היא מדהימה. זה כזה מביך, כאילו זה היה לפני 3 שנים, זה היה לפני שבוע, אחי. אני רואה את צער, בא אליי עם מצלמה, אז אני כבר אוטומטית, כאילו, אתה מבין, אני הפכתי להיות כמוך. אז רגע, מה את רוצה להגיד, שהפכת להיות חסרת רחמים וחטטנית? כן. שהם לא יכולים להיות טובים, הנה תראה אפילו שר יכול לעשות. יאללה, עם אבא שלי, כי אין לי חברים! הוא
מנסה להגן עליך, כי אתה היחיד עשה קריירה על הגב של קליזו, בטח. אני עוד כה בסגיר של הוולוג שלי. אני כבר... יש גם שלב בוולוג שאת כאילו עומדת? אני אבא שלי פה. הוא פשוט כועס עליי, כי אנחנו לא הלכנו לסרט ביחד לכוכב נולד, אז הוא נותר. חד משמעית נותר לך. אבל זה אשמתו. היא מגיזה לך? לא, זה הכל באשמתו. אני אמרתי לה על הסרט הזה. אני אמרתי לה, תקשיבי, אני מתי לראות את הסרט הזה. כל מי שראה אותו אמר לי סרט טוב, זה ברדלי קופר. אמרתי, אני שומע מגניב. מה אתמול אמרת לי? שאלה קראתי על הסרט, סרט מדהים. אמרתי, אני חושב לך באלוהים. זה לא אשמתי, זה הוא. אבל על השאלה אי אפשר לכעוס תפסיקי סקל להדשה. אני לא יכולה, אני רוצה, אני פונה להדשה, זה מה שחשוב לי, לא אכפת לי מסער. כאילו, 90% מהבלוג את במטוס, זה החלטת את השיר של מינס של התאפה, כשאת בחייקים. אין שום היגיון פנימי בבלוג הזה. 90% מהבלוג עם המטוס, בוא נצפה לאור פקר. אני רוצה אחרי זה, שאנחנו נצפה בבלוג של מתן. אנחנו נצפה בבלוג שלנו, כי לי אין בלוגים לבד. קבלו את לאו מסי, הנמוך. לא, לא. חובה בלי, אז זהו להם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאדאוט ענק לדי-ג'יי להב אהרון להב, תודה רבה שאתה צופה, תיכנסו, תעקבו אחריו, הוא אחלה גבר. בואו נו אחלה גבר להב! נסיך. חברים, גם אתם רוצים לקבל שאלות, תירשמו לערוץ, אפילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם. זהו, אין לי עוד מה לומר, אני בהתרגשות צי, יום ראשון הפרימירה, בעצם הקרנת בכורה של הפרק הראשון של הסדרה טלוויזיה, ושבוע לאחר מכן הסדרה תעלה ותהיה זמינה לכולם בערוץ הבידור ובעוד VOD, אז תתכוננו לזה. יש לכם משהו להגיד, גל? אל דבר איתי, אני אבשל עכשיו. טוב, מתן? אל דבר איתו, אבשל עכשיו. מה? ואנחנו ניפגש בפרק הבא, חברים, לאהבתכם. נראה לי שהתחלנו. פרויקט קליזו, בקרוב בהוט בידור, הוט ויודי וגם בהוט פליי.